שלום חברים, כאן רועי ואנחנו סרטון חדש, והיום אנחנו באתגר כדורגל, ואולי אתגר כדורגל אף אחד לא מרים אותו כאן. יש שורה שמה של כדורים, רק נראה להם, בוא נראה להם. תן להם לראות. נראה להם. יש שורה של כדורים, מה שאתם רואים, מהחזק ביותר לנמוך, מהכדור ליגות, כדורסל, קיקרבול, כדור נייק, כדור מכבי חיפה עולה, וקיקרבול לא מנופח בכלל. כן, זה שלי. אני לא מנפח כדורים. ואנחנו, זה אתגר, ואולי גם אנחנו נעשה בעיטות של... גולים ששחקנים עשו. כן. אז יאללה, בואו נתחיל. בואו נתחיל. יאללה, בואו נתחיל. אז אנחנו מתחילים עכשיו, אוקיי? אני עומד בשער. אוקיי, אז אני עושה... רוצים תוספת על הפיצה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יצא! קיקרבול! אני זיתים אם יש או... אני רוצה פיצה רגילה. אוקיי. הכנסתי? כן. יש, 1. רגע, עכשיו אני צריך לבעוט 1-0. את שאר הכדורים. עכשיו אני צריך לבעוט ואז אתה בועט. כן. ובוא נראה מי יעשה את הכי הרבה החטוף. תחזיר אותו. מי שניצח זה בסיבוב הזה. חברים, אני רק אומר לכם לשניכם קודם כל אם אתם רוצים כדור קיקרבול, פיראט האדום. ועידן 2000. ועידן 2000. תראו את הסרטון מפרסם חנויות שלו. תראו את הסרטון שאני מפרסם חנויות, אז פרסמתי איזה 100 חנויות. וואו. יאללה. עכשיו מכבי חיפה. אחי, השם שלך על הקו. איזה גולה! 2-0. 2-0, יאללה. לא החטאתי בינתיים 1. 2-0. מה זה? הילד מפוצץ אותי. הילד. אחי, אני משחק. נו. אל תחשוב שאני לא ילד פרייר. הכנסתי? כן. יאללה, חיבור, יאללה. 3-0. לא החטאתי. 3-0. לא החטאתי. אני מפצלח אותי ועכשיו אני הולך להחזיר לו. עכשיו עם עוד קיקר. קיקרבול שלי. ירוק. זה משפט המזל שלי. ירוק. החטאתי 1, לא מאמין לך. 3-0 חברים. החטאתי 1. חברים. לא, סמכתי. לא, זה עד אני מסיים. מה ספרי כמה החטאות? אוקיי. הצלחתי. מה, אתה באמת לא מכיר את זה? אתה לא מכיר? אוי, לא. אוי, לי, אני הולך להחטיא. הוא הולך להקשיב. הוא בועט בכדורסל חברים, זה כואב. וואי, הייתי יכול לבעוט שהיית שמה. וואי, היה! אחי, זה כדור כואב. אם זה ניצחת, זה עשית, וזה החטאת, אז... אם החטאתי עם 4. עכשיו אני צריך לעשות עם המונדיאל. חברים, החטאה אחת עם הקיקרבול שלי, וארבעה כאילו גולים, אתם מבינים מה זה? כן. עכשיו הוא בועט עם כדור ליגות, אני לא מאמין אם הוא עושה גול, אני מת. מהפינה. הכנסתי, אחי. אני מת. הכנסתי. יאללה, אחי, ניצחתי. לא ניצחתי. עכשיו תורי, חברים, אני מפצח אותו. אז עשיתי 4, יש לי 4, כי החטאתי 1. החטאה אחת ו4 גולים. אז זה קל. עשיתי תורי. מאיפה היה מונדיאל אנחנו בסוף? תורך. אחי, אני מפחד בכדורים. אחי, מתחילים מהחלשים יותר לחזק ביותר. מחל עכשיו קיקרבול. גול. שנעשתה 1. רואה, אבל תגיד להם. הוא הכניס 1. 2. הכנסתי 1. אני לא רוצה. עכשיו אתה עם מכבי חיפה, אוקיי? אני לא רוצה שהיא תפקיע.
אחי, אתה עושה בכוונה. לא הכנסת, לא. הכנסתי. לא? שאלתי מה, זה היה ככה. נשבע לך זה היה ככה. נו. באמת. זה עד לפה. ניסיתי, לא. זה עד מכאן עד לכאן. אוקיי, שמים את זה כאן, אוקיי? עד לכאן. אז זה לא הכנסת. זה חוזר, מאיפה אני יודע. קח. קח, בשמחה. רבה. לא הכנסת קורה. קורה. יש. אני אוהבת את מכבי. איזה קבוצה אתה אוהב? אז אתה אומר גם נהיית את זה? כן. באמת. אוקיי. כל עד מכבי תל אביב הוא ילד קקה. רק תל אביב, שמעתם? רק חיפה. מישהו אוהב חיפה שעשים לייק? לא. מישהו אוהב חיפה שעשים לייק, ומישהו אוהב תל אביב שעשים סובסקרייב. מי שאוהב תל אביב יעשה לייק. מי שאוהב מכבי חיפה יצלצל בפעמון. לא, אבל מי שאוהב מה זה תל אביב, מה זה, שיעשה לייק, פעמון ומנוי. בום. אחי, אתה בעטת? אז למה זזת את זה עד לפה? אולי כן. אז אנחנו מתחילים. אם אתם חושבים שהייתה לנו טעות, תכתבו בתגובות. אחי, מזזת לי את הרגל! יש, לא היה! רגל. כן, אתה עשתה לי את הרגל. אוי לא. בוא נתחבא. אחי, למה? ילד מסכן. נכון. בוא. אתה עכשיו מהקיקר ראש. אני מהקיקר ראש. היא הלכה מזל פה. יש לי מזל. רגע, הכנסת פעם אחת. לא. כן. פעמיים. מתי הכנסת? אחד. לא הכנסת. שתיים. לא, לא, נכון, סליחה. לא. אחד. סלחו לי שאני לא ליבוד גבוה. אחי, זה פעם... נכון. פעם אחת שמתי את זה על החומה, תקשיב, ככה זה נפל לי, בום. נשבר לך את היד? כן. למה הוא כל הרס מוקין, אתה לא רואה? כן. אוקיי. עכשיו אתה... איפה הכדור? מה אתה פורץ? מה? אחי, עכשיו תבוא עם זה. מה? לא, זה לא כללה. כי מה זה לא כללה? זה לכי פה רחוק. כמעט. זה רחוק, אבל... כמעט זה רחוק. לך לי רחוק. אוקיי, ביי. אני הולך. סתם, בוא. קפה כדורגל. אחי, זה שלי. קח. אני אתקדם. קפה כדורגל, זה שלי. עכשיו תבוא עם ה... היי, לא היה. וואי, זה כואב. אתה צריך לבוא עם זה. קפה כדורגל, זה שלי. לא עם כדורסל, רק עם כדורסל. הוא בא עם כדורסל. וואי, זה כואב. הכנסת רק פעם אחת. לא פעם, קרבול. נכון. ועכשיו עכשיו הכנסת, עכשיו שלוש. אחי, כי אני פחדתי מהכדור. לא, עכשיו, אני מפחד עכשיו, כי אם הכדורסל נגע בי והוא היה כואב, אז גם זה בטח יהיה כואב. איזה כדור אני בועט? סרטון יוטיוב. רגע, מה? אני בפריים? כן, אתה בחתימה. רגע, זוזו. תגידי אם אתה רוצה לעשות סאב, תעשו סאב לייק לערוץ המאפן הזה. לעשות סרטון. תעשו סאב לייק לערוץ המאפן הזה. המאפן. תעלה, יאללה. טיפה. אחי, יש לך, הכנסת 4. כן. אם אתה מכניס, יש לנו... אני יכול להיות שוער מחליף? וואי! מה? עוד כאילו זה בא להיכנס. אחי, זה תיקו. אוקיי. אז רגע, הכנסתי עם זה, לא עם זה, עם זה. אז תיקו.
כאילו, גם אני החטאתי. 3, 4, 5. כן, נו, גם לי היו 5. 5, כן, ואתה החטאת גם אחד, וגם אני החטאתי אחד. רק מזכיר לכם, תשימו סאב ולייק לערוץ המאפן הזה. אתה מאפן. ואם אני ארטוף אתכם בחלומות עם הדבר הזה. אוקיי, אם אהבתם את הסרטון, אבל אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ורשמו לערוץ בום. מה? אתה אומר שהסרטון שלנו. מה? סגרתם? סגרתם? כן. לא סגרתם. אחד מהם לא סגרתם, אני סגרתי במקומכם אחד מהם. את זה לא סגרתם. אז כאן היה סרטון. אז ביי.